אני רוצה לגעת בקריטריונים קודם כל, ואני רוצה אני אגיד לך מה. כשמגיעים אליי, המילה התרגום בכלל מעצבנת אותי. לא רציתי להגיד לך את זה לפני רעיון, כי לא את מסכימה לדבר איתי. באמת, כשבאים אליי ואומרים, אני רוצה תרגום גם לרוסית או זה, זה מעצבן אותי, אני ישר אומרת, אני לא אוהבת את המילה הזאת, אל תבואו אליי עם תרגום, רק כתיבה שיווקית. אני מבינה אותך, כן. אני מבינה, כי זה באמת לא אותה דבר. ואנשים לא מבינים את זה. ואז, ברגע שאני מסתכלת על מה שכתבו בעברית, אז לפעמים באמת אפשר לעשות תרגום, וזה תואם למנטליות, זה תואם לראש של דוברי רוסית, ולפעמים צריך לכתוב מחדש את הכל, ולפעמים הכתיבה בעברית היא בכלל לא שיווקית, כתבו כמה טיפים, כאילו אנחנו באנו ללמד משפטים בן אדם שבא... נכון. ואז אני, קודם כל, בואי נחשוב גם, ננצל את הזמן הזה אולי על שיתוף פעולה שאנחנו נעשה באמת, על בדיקה שיווקית, אבל בואי, אני רוצה לשמוע אותך. אז אני אגיד לך מה, תרגום, תרגום, אנחנו בעצם מעבירים את המסר כמו שהוא, פחות או יותר. אנחנו לוקחים מה שנכתב בשפה אחת, ואנחנו מעבירים אותה לשפה שנייה, אנחנו, אין לנו את החופש לשנות את התוכן, אוקיי? וזה החשיבות העצומה של מה שאת עושה. כי את, התפקיד שלך זה להתאים את המסר לקהל היעד. אז אם, אז עכשיו יש דברים שהם די ישירים, אם יש לי הסכם משפטי, אוקיי? אז ההסכם כתוב 1, 2, 3, והוא צריך להיות 1, 2, 3 ברוסית או שוודית, לא משנה באיזה שפה. במאמרים למשל, לקידום או תוכן, מאמרים באינטרנט, אני חושבת שמה שאני כותבת לקהל היסטרי, למשל את הנושא של ה-company profile ואודותינו, ודפים כאלה אולי, והשירותים שאנחנו נותנים זה פלוס מינוס אותו דבר, אבל התכנים היותר שיווקיים, אני חושבת שמאוד חשוב להתאים אותם, להתאים אותם לקהל היעד, ומה שאני אומרת לקהל ישראלי, מה זה ישראלי? סליחה. קהל דובר עברית, כי אנחנו קהל ישראלי זה דבר מאוד מגוון, לקהל דובר עברית, ועם האחי ואח שלי, ולא יודעת מה, וכל מיני דברים כאלה, זה, צריך לשנות את זה לקהל דובר רוסית, את יודעת יותר טוב, כי המסר צריך לעבור אחרת, ולמשל, אם אני אתן דוגמה על, אפילו ברמה הפשוטה של, נדברת על משה וחיים, אולי את תרצי לדבר על יבגני וגרגורי, נכון? את תרצי לעשות שינוי כזה שאני כמתרגמת לא יכולה לעשות יותר מדי, אז וזה התאמה המצוינת שאת יכולה לעשות, שלא לדבר שלא כל דבר הוא בא מהתרגום, לכן החשיבות שלך היא סופר משמעותית, כי גם אם אני עושה אתר וצריך תוכן, אז כותבים תוכן מחדש ברוסית. נכון,